שלום ילדים, בוקר טוב. לתלמידי כיתה ב' בבית הספר שדות יואב חיכתה היום הפתעה בשיעור חשבון. המצגת הזאת שאני מראה לכם, המשחק הזה, זה מין משחק שנקרא ממבה משבצות. במקום שיעור רגיל, החליטה המורה שירי לתרגל איתם תרגילי חיבור בדרך חווייתית ואינטראקטיבית. שמתי את זה כאן כדי, בגלל ש53 זה כאן. מצגת ממבה משבצות מוכיחה עצמה בשטח. התלמידים משתתפים ונהנים לפתור תרגילים דרך המחשב והמצגת. אני משתדלת בכל שיעור לשחק משהו, אבל כך, כזה אינטראקטיבי, שרואים את הצבעים ובאים למסך ומזיזים, זה מדהים בעיניי. ואיפה את חושבת לשים את המספר הזה? 30, ופה יש 7. אני חושבת שהיא צודקת. מה מגיע לילדים? יש לי 3 ילדים בכיתה שמפרקדים לי חשבון. אני רק כותבת את המילה חשבון על הלוח, ואני רואה אותם מתחת לשולחן. והיום, הם כולם היו ככה. זה היה מדהים.